האיש הזה זה אבא שלי, שקוראים לו שמואל, שם מלא אברהם שמואל בנימין פרוינד. הוא עלה לארץ אחרי המלחמה? הוא עלה לארץ אחרי המלחמה בשנת ה-50. ונפטר בארץ. ונפטר בארץ. זאת האישה, זאת אמא שלי, שנספו בשואה בגיל 43. השם שלה? השם שלה יולן, ביידיש ייטל. פרוינד מבית שפיצר. זאת המשפחה שלי, שזה עשוי בשנת 1940, שאיזה צלם שנמצא שתי אחיות, אני ואימא שלי. שמות? שמות, אני יעקב, שהיו קוראים לו אימרה בהונגריה. האחות הגדולה זה אווה, בעברית חווה, והקטנה נועמי. והאימא. בשנה, כן, 47. זאת האחות הגדולה, אווה, בעברית חווה, פרוינד, שזה עשוי בשנת 43, שהיא הייתה בערך בת 15. זאת האחות הקטנה, שהיו קוראים לו נועמי פרוינד. גם תמונה שעשוי בסוף 43, 1943. זו תמונה של חתונה. זו תמונה של חתונה שנייה של הבן הגדול, נוח פרוינד, שהתחתן עם איריס שטרנליכט, השם המשפחה מהבית. אני עומד על ידם, וגם אמא של הכלה ואשתי. התמונה הזאת זה מופיע הבן השני, שקוראים לו אליעזר אליהו פרוינד, עם אשתו, ג'ן קוראים לה, ועם הילדות, הגדולה ניקולי, מישל, ומיכאל, מייקי בשם אנגלית.
אני חושב שזה היה צריך לא. פה מופיעים השני הבנים הגדולים, אחד נוח ומצד ימין אליעזר אליהו, אשתו של נוח איריס ואשתי ציפורה פרוינד. כן. זה הבן הכי צעיר, שקוראים לו יואל פרוינד, אשתו יפית, שמהבית קליימן, והשני הבנות שלהם, אחד ספירי, ספיר בעצם, והשנייה מעיין. השלישי לא מופיע, זה תינוק קטן. ששמו? נועה. תינוקת. כן, זה יום הולדת של הנכדה שלי, שקוראים לו מעיין. על ידה עומדת ספיר, ועם האמא שלהם, יפית.